ליד הבריכה השנייה שנבנתה באלישיב. יולי, מה את מצלם את מודל? שפץ פה לעשות פה משהו חדש? זו הבריכה הראשונה שנחפרה באלישיב. היום היא ריקה, אין בה מה. ובית יפה דוד שרעבי, ולידה בית משפחת דסה, דוד זכרון לברכה ולאה דסה. הם היו מבין מייסדי המושב, ואז הם היו זוג צעיר. כאן בחצר הבית של דוד טסה השתמר בית שימוש הישן שהיה אז בכל חצר. היום כבר לא מוצאים אותם בחצרות הבתים. טוב, לאה. איך יצאת מתימן? איך יצאתם מתימן? אני לא יצאתי מתימן. אבא שלי היה לפני אמא שלי בעדן. כן. עזב אותה, ואני עוד קטנה. ונשארנו בתימן 5 שנים. והוא היה בעדן. אז כשהוא היה שלח מכתבים לאמא שלי שתבוא, אז היא לא הייתה רוצה. אחר כך שלח שליחים והביא להם כסף בשביל הדרך, והביא להם כל ההוצאות. אז אחר כך באנו. כמה הייתם ילדים? כמה הייתם אתם? הייתי אני היחידה. בת יחידה? לאמא, והיו שתי בנות אחריי מתו. אז נשארתי אני. בת יחידה? בת יחידה באותו זמן, אחר כך היינו הרבה. אחר כך באנו לעדן, ועדן אבא שמח, עשו שמח, ונתנו לנו חדר, והיה לנו פנטסיה. אחר כך אבא שלי נשאר איזה חודשיים, והלך לברברה, גם הוא היה עובד בשליחות. אז האמא שלי בינתיים נכנסה להיריון, והרתה. הוא חצי שנה וחזר. בינתיים אני אומרת לך בקיצור, ילדה בת. ואחר כך עוד פעם הרתה וילדה בת. שתי בנות. אז היינו כבר 3. ואימא שלי הייתה נורא, ואבא היו משתגעים על ילד. הם לא היו מבסוטים בילדות. זה השכל שלהם של מזמן. אחר כך, שוב פעם, היא הייתה בהיריון, והיא נדרה נדר לאבא שלם, שלם שבזי. אם יהיה לה ילד, אז היא תביא אותו אליו. ובאמת היא קיימה את הנדר, והיא לקחה אותו אליו לתעז. והיא קיימה אחרי שנה שהילד כבר היה. מעדן לקחה את התינוק לתעז? כן. כדי שהוא יראה את הילד? כן. לא יראה, הוא מת. מה, התינוק שנולד היה תינוק מת? לא. אני אומרת לך, כשהיה ילד, הוא כבר, השבזי הזה היה מת. כן, מורי שבזי היה מת. היה מת. והיו... מה אתה נותן לאמא שלך? הולכים לקבור אותו. אוי, זה ריח נהדר. מה זה? שמע. בקיצור, לקחה אותו לתעז וחזרה.
שלום. להתראות. היא לקחה את, את הילד... לתעז. כן. זה ירעתו, כמו שאומרים. שיהיה לו ברכה. שברכו אותו. אצל מורי שבזי. כן. בקבר שלו שם. כן. כן. ברכו אותו, כן. וברכו אותה. וברוך השם, הוא בסדר עד אז היום. אז אתם כמה בנות וכמה בנים? היינו ארבע בנות. כן. עד עכשיו אנחנו ארבע בנות, בן אחד. ובן אחד. אבל היא גם באה לארץ, וגם ילדה בן. ילדה בן, ובת. ובת. קודם הבת, אחר כך הבן. אבל הבן, איזה מקרה היה לו. בשעת המילה, אני כבר הייתי פה, באלישיב. בשעת המילה, באו אנשים וכבר עשו כל מיני סעודה ועשו הכל, את יודעת, המולכת של מילה. ופתאום הלכו לראות את התינוק, בא מוהל לראות אותו, פתאום מת. הילד מת. מת, מת, מה יעשו? זה גזרה משמיים, מת. ישבו לי לקטל חלון וקוי. היה אבא שלי שמח והיה אמא שנולד להם עוד בן, וזה הבן האחרון שהיא ילתה בו. העיקר מת. אמרו, ניחמו אותנו, ניחמו ההורים שלי, ומה אין מה לעשות. זה גזירה משמיים. וזהו. רי, איך התחתן? בת כמה היית עם בעלך דוד, זיכרונו לברכה? כשבה התחתנתי, הוא היה יתום. הוא לא היה לו הורים. אמא שלו, אם את זוכרת אותה, את פה. את זוכרת אותה? בטח. כן. אז היא עברה לארץ ישראל. לבנה. לבנה, כן. כן. אז הוא, ואנחנו כמו פה. שלום מרגלית, מה שלומך? בסדר. את מבינה? כן. אז לאיפה הגענו? הגענו עד הצריף שלנו. בראשון. הגעתם לראשון. כן, צריפים. כן. והצריף שלנו עוד לא גמור. עוד לא גמור. כן. שאירו אותנו, היינו עושה לשכנים פה ושם, עד שגמרו אותו, נכנסנו, שריף ללא מטבח, ללא נחיות, ללא שום דבר. אחר כך בעלי בנה לו מן חול, כזאת מטבח, כמו מכאן עד בית חרבה, במרחק. אני הייתי עוד תמה, לא יודעת שום דבר. סבלתי, סבלתי מאוד. בגלל זה שאני עוד לא יודעת לא עברית ולא יודעת איך, מה הולך, מה. מה אני אגיד לך? סבלתי כל החיים שלי, אני. האמא שלו הייתה בראשון. היא גם הייתה בראשון, אמא שלו? הייתה בראשון. ולא היינו משתווים, והיא שנאה אותי, והיא כללה אותו למה לקח אותי, ולמה... חתמון עליה. למה היא רצתה שיהיה לו, התחתן עם מישהי אחרת? הייתה לו מישהי, הייתה לה מישהי מעומדת. היא רצתה עם מישהו אחרת, ואז סבלתי בגללה, אולי התחלה, מה שכבר עבר, צריך להזכור אותו. מה הוא עבד בארץ, בראשון? מה הוא עבד? אז כן, לא יודע לעבוד, לא הלך לעבוד. כי הוא היה סוחר. אז הוא היה סוחר גדול. היה סוחר עמד אל-חבשים. בעורות. אה? בעורות. בעורות אמרתי לך, וגם בזה, בסוכר, ובכל מיני... בסוף, יסנה אולי שלושה חודשים, לא היה עובד ולא היה הכניס אפילו גרוש. היה לנו כמה גרושים מן עדן. שהתקיימנו ממנה. ואחר כך הלך לעבוד. הלך לעבוד בתוריה. התחרות עם הערבים.
عبد يومين بع ما يدايم كلها رقت كل صرفاتهم بال ما محمد كلها ما يوعد بوعد من الطورية بشوف طعام لو عبد بحرك لا أطلع أددو وطومي بطول شام بها لقعت الطعام فهي عبد يوم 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 أحد ويجلس ثلاث أربع أيام بحركة أني هي تكبر به ريون بأمرو شيش شكديم لكلوش شكديم كل باح شني قروش بقام هي قروش لكلف شكديم لا أنا لأختي لأختي لرحوبوت من ريشون لرحوبوت؟ من ريشون لرحوبوت يا أوتوبوس يا ما؟ يا أوتوبوس أنا أقول لي أخي كبر له رتسل الزخرة على حاجة مش حقيقية اللي كبر له رتسل الزخرة بخلال إزاي النويم وإزاي السوري عبرتي زي هو شيء أش أز عبادت بشكديم عبادت؟ بشكديم كيلوف شكديم كل شكديم كل بح قروش أو شني قروش هي تيجي يمكن بيتاع ما يدايم لرجلين لرجلين هيتم كم نشيم شايو نصعوت لشام بشمال؟ هيو ركن شير حبوت كي أبل ميا مكوم شلي له راك أتا هيت نصع؟ راك أني هيتا لأي ما شلي حبيرة استمرت شي كيرا وتا هي رحمة علي بلك حاوتي تا مبايتا بعلي أفلو لو بل رأطوتي إفو أني إفو أني هيت برحبوت شام هيت برحبوت אבל אמא שלך הייתה בעדן עוד. כן. אבל היא נתנה לך את הכתובת שלה. לא, היא באה, היא הייתה עובדת בזה. אז היא הכירה אותי. לקחה אותי את הביתה. וממש אישה לגן עדן. מה אגיד לך? הטוב נזכר והרע נזכר. הם היו כבר יותר ותיקים ברחובות? לא, כל כך היו. ככה כבר את יודעת מאלה אנשי מטלע, מאלה הסוג של בנים, וגם לא של בנים, זה קוראים להם חידן, חידן, שרפיין, מן השרף, לא חידן בדיוק, מן השרף. וזה מה שיש לי להגיד לך. ואז החלטתם לבוא לאל ישיב? לא, אז אחר כך אני ילדתי, והיה לי... הבן, היה לי כבר שני בנים, רחמים והבן הראשון. ואני הייתי בהיריון, באנו לכאן. לחיין ולא עוגמה, לא בית ולא שגרה ולא חגרה, לאל ישיב. כשבאתם לפה... כלום, כלום. בעלי עד הסעדק על הצריף, חתיך הצריף. הצריף הציבורי? הצריף הציבורי? לא, הצריף הציבורי לציבור. הוא עשה לך צריף בעלך? הוא עשה לי צריף לבד ככה, אני והוא. כן. וגרתם בצריף הזה? וגרנו בצריף, ואני כבר... אני זוכרת את הצריף הזה שהיה לכם פה. את לא זוכרת. אני זוכרת אותו. היה לכם שם בוטנים. כשהיה בזמן הבוטנים, היה לכם שם את הבוטנים הייתם שמים. מה אני אגיד לך, אני כבר לא רוצה לזכור הרעות. הרעות כבר אני לא רוצה לזכור. מה שעבר עליי. אל תזכרי בחוויות. מה עבר עליי? לא הייתה אמא שלך בסדר, הייתה מסבירה לך את הכל מה שעבר עליי. אני והיא עברנו את החוויות. היינו חברות כמו החיים. אז ספרי את החוויות. החוויות. ספרי את הדברים המצחיקים שאת זוכרת. מצחיקים. היה לי הילד הראשון, הייתה אוהבת אותו, ואני, הבן שלי היה מת. הייתי מתה עליו. כבר היה בן חמש שנים. פתאום נשרף לי, הגיע רק שהיא באה ולקחה אותו. עד היום הזה. בעלך לקח אותו ביום חורף, דרך השדות? לא. עד גבעת חיים? עד כשהוא היה לו מחלה בעיניים. זה ילד אחר? הילד הראשון, מה הייתה? הילד הראשון. הראשון, אברהם. נשרף, אמרתי לך, נשרף. אני עשיתי בפרימוס חלב, והוא ראה אותו שהוא תופח, הלך ולקח אותו. ואז נשרף, נשרף לו פה. היה מעניין. אגב, אז
صرخوا يصيحوا رفاه اذا رفاه اذا رفاه كتاب هذا رفاه شيبه كتاب هذا رفاه شيبه جابوا ما هو لا سعال ولا تلن نتحملوا جزاء نحن الا نكاسف عني الا نقفل وما ليكم ما نعسر ايش ابكي كنت لاقي سبكي ليل ونهار ابكي ليل والله والنهار كامت حننتي لو شني نحزن للريش نحزن للتلاميذ ونحزن لمكان شي يشبه ريم ويشبه ونشين ولا رتسى ولا رتسى ولا رتسى ولك أحطه بعد يوم الزي لو حي ولا ميت نتلان أوتو مني من أوتو زفان فيسع باللبش اللي لا ما كاح عسالي شفتي لي في كتلة الليل والنهار يطر من 10 سنين وانا اتخيل انه عايبدي من هنا الى ابراهام كان ابراهام ما يعرفوش لك احط مكان عدو كان لا كريش لا صيم لا سمحيم لا اكل ركو صيم وحرصة بي ان كله انا عصي وبعدين قسينا شوية قسي هذا كان طويل العمر لحاله رحمه لما هو عشاني منه واني هرب شوبي هرب شوبي قسينا ماذا كصرف كنت ابكي لله ونهار لك انا مرت محفوظ حياش تسفر لك اي خيطة ابن حمد وطي اي شبيب على اليدي بسف لا قسينا بالله ذاك الصريف وانه النحش طلع لمعلى ما دريت الا قد اندل فوقي وان يصيح وهو قام كني بهال رجع ما الدودة شلخ الله يرحمه ويسكنه قال اذن حنو يا انت بتصريف تسيبوري لا انت ببيت شلك ما ببيت شلك كبر عسولة هم نادو الحدري من قطنين والبنيان كبر هو قبر كبعض لك حاوتي لشامة شبتي شبوع يمين ويا لطيب هذا شوفي اتلا شام اتلا حركة اطبع بيان الصروت اخ بحي خلي لا رب تلس كرة يا ميمة عز بيوتي وبعدين قصت شبعايم ويلد يا شباب يا من شنتين ابراهام يا شباب لا هذا رحمين رحمين ابراهام كبر مات كبر ان شي باتي لي انا راك له هرب زمان حرش حد شاي كفنا فيه ذكرالو ذكرالو يشعر لي لا راك هذا طويل العمر ياخذ عمره والبقاء ازيك تنكا خواني مفحدت على كل منفحدت قال كان عسيتي بتيلة عسيتي هينو ما دليك بتيلة والبتيلة عشنا على كل حيدير بها عشان على التينوك على هذا شوبي وعلى أي شحور كبركم وبيحة وزي بخي وزي أسوني كل من حموتي كل من باو لكرتي ما لو هيالي انزي من حيي مرارولي عبر غرف الشام عبر نكرات وكمعتر كمعت كل مشبحه بمثل زي ولد احد او اثنين ولدين لا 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 كلهم لا راك متى شايتا مقيفه شلا كداحت لا ابابوت شروط شتوك زمان الشت ذكر ايام موحه اربعه يوتر كان اول كل حد سبب رجع بزمان الشتوك قام هيا لك حسب حالي لا لا ورح الشيب لا هيا لك شربة لا كلاب اشتوش العنقل الخلابات مرت الحدد هالخلابات هذه أهو بلاوي أهو بكتد ببي كين حاني هيا لبياد وداعي لا دعت بها هيا لهم عسينو بالمطوع حلقاش عسينو حتى اوكي عسينو حتى
ואז הערבים עוד לא היו הרבה ערבים, רק בודדים. אז הערביות האלה התיידדו איתי, והיו מרחמים עליי דווקא. כן. והיו עוזרים לי, הערביות האלה, צעירות כאלה כמו... נערות זקנות, ילדות. זקנות, נערות. היה בהם קצת רחמנות, את יודעת. היו רואים אותי, היו מביאים לי חלב, מביאים לי במיה, עגבניות. היו מביאים לי עד הבית. אז בעלי נתן להם שיעשו לנו את החיטה. שיקסרו את החיטה, יקחו להם חסי ולנו חסי. וכן היה. עשו את זה. אז הבנות האלה ממש התיידדו איתי. היינו בסדר. ואפילו היו עושים לבן, לבן וגבינה, חלב, חמאה. והייתה מעלה אותי, טלע בסיר, ועשה בו איזה 100 גרם חמאה. כן. ואני ראיתי שהם לא עושים את זה בעור, בעור של עז. ועושים את זה. הייתי נגעלת. לא הייתי משתמשת. לא בחלב. לא, בחלב כן. אבל... אבל את לא העלבת אותם. את לקחת את זה, מה שנתנו לך. לא להעליב אותם. לא. והיו כל הזמן מביאים לי גבמיים, עגבניות. מביאים לי ירקות ככה. התיידדנו איתם. לא הרבה זמן, אולי זה שנה. אחרי שנה, באו הערבים מן טול כרם בהמוניהם. וישבו בלבסה. ואז התחילו הקנאה. התחילה הקנאה עלינו ועל אלה המושבות שהתיישבו והתקין תקף ומיד. נטעו את האדמות ועמדו את האדמות וכל המקומות האלה. אז הם קינו. והיו מתחברים שם, עושים להם אסיפות על הרוסהם. معادرين يوم أحد وكان تحلوا مرعوت تحلوا مرعوت معادرين إلا بهم بائم لقنوب لمشي يشلو فرع لمشي يشلو عز لمشي يشلو سوس هذا النقر جنبوا له سوس هذا الدويد جنبوا له حمش باروت وعود يروبه بيد يشم يتر من حمش شني موسى بالعميان الله يرحمه ما نقول لك سبلنو سبلنو ونقينو ואחר כך הבנות האלה, מתי שכבר באו ערבים מטול כרם, התחברו, אז כבר לא היו בהם. היו מפחדים. לא היו נותנים להם. פתחו חנות, שכחתי להגיד לך, פתחו חנות בהתחלה, והיינו קונים מנון. אצלם, אצל הערבים. כן, והיו טובים, היו ביניהם טובים מאוד. נתנו לנו בחוב. לא היה לנו כסף. האמינו בכם. כן, לא היה לנו כסף, לא היה לנו שום דבר. אחר כך רק הסוכנות נתנה לכל אחד חמש לירות בשביל כלכלה. אז התחלנו לחיות. ועד בהתחלה, ואחר כך כל אחד הסתדר, באו מן הסוכנות, ונתנו לנו זרעים של תפוחי אדמה, וזרענו. ולקחו את תפוחי האדמה, ונתנו לנו לזרוע כל מיני זרעים חיוניים שנוכל לחיות בהם יום-יום. נכון, נכון. מה אני אגיד לך? ואחר כך נתנו לנו פרה, והפרה הזאת חלתה. פרה אחת? חילקו לכל אחד, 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 כל אחד. ובעדין, אל זה שיצליח לו. את ידעת לחלוב? או רק פה למדת? מאיפה אני יודעת? הייתי בהמה בשרת אדם. למדנו במשך הזמן, למדתי, אני ובעלי. היינו חלבים, היה לנו אחר כך. המבקרה הזאת מתת, ואחר כך הביאו לנו אחרת, ואחר כך הצליחה, וילדה, ונתנה עגלה, והעגלה גדלנו אותה, ונעשתה ברה. וככה הם המשכנו עם הגידולים, ועופות, ועופות, ואני אספר לך מה קרה לי. עשינו, היו מביאים לי 300 תפרוח. כן. אז גידלנו. 300 זה הרבה. 300.
זה הכל חוב. שלוש מאות. התפפלנו בהם עד שהביאו בעשרים. ואחר כך היינו משבותים להם. הביאו לכם 300 אפרוחים. כן. את טיפלת בהם לבד. כן. ואחר כך הביאו בעשרים. ואחר כך שווקנו להם את הבעשרים. ואחר כך עוד פעם. שווקנו את הזקנות. הביאו לנו חדשים. וככה היה משהו מחזור. עד שהיה לנו חלב. וחלב ישבנו לשווק להם שנה. לא הביאו לנו אפילו גרוש. היינו עובדים כמו חמורים. לא, לא קרה. לא הביאו לנו גרוש. לכל החברים. זה רק היה להחזיר את החובות. להחזיר את החובות, אני כבר לא זוכרת מה שהיה לנו. היה לנו בער מצרים. היה לנו בטטה חלי. בטטה חלי באותה תקופה. והברכה הזאת הייתה כל הזמן נוזלת. כל הזמן הייתה מציעה מים, מים, מים. וזה עוד לא מעובד לו כמו עכשיו ולא כלום. הייתה אדמה. בעלי זרע. זרע עדיק הבטטה. מה אגיד לך עדיק הבטטה? יש מה לפרנס אותנו ולש ארבע שנים. לבד. לבד הבית שלכם, הבריכה הזו, השקטה את הבטטה. הבטטה. הייתה היה מים הולך לכל אחד, כל אחד. אחרי ארבע שנים התחסנה לגמרי. את הבטטה שהייתה לכם, לא מכרתם? לא. זאת אומרת, אכלתם ממנה ארבע שנים, סבעתם מהבטטה. לבטטה. זה היה ארוחה העיקרית. בטטה חלי. ארוחה העיקרית זה היה. כן, היינו עושים לנו אוכלים. חוץ מזה זרענו טבחי אדמה, הביאו לנו גם כן שועית, הביאו לנו זרעים של עגבניות. הביאו לנו כל מיני זרעים בשביל לחיות. כן. תגידי עכשיו, מה היה אז כשהייתה התקפה של הערבים? התקפה על הנמח שמומו של זכרה. מה היה אז? היו גונבים, באים מה שהיה לאנשים גונבים. לעלות ברוך השם לא. היינו בזן הפרות, אללה ימחל לו בעלי. כאן היה מסקר הרפת, שלושה בנעולים. כן. הוא לוקח עגלה של הירק, הוא שם אותה על הדלת, הוא שם כל מיני שגדף. לשמוע את הרעש. כן. אם היו באו פרסים, נשמע רעש. אז באו יום אחד, לילה אחד, לא הספיקו לפתוח את הדלת. עשו את הכל. ואז, מאיפה נכנסו? נכנסו מן החלון. מהלחלון חק הרפת, חק הזבל. כן. נכנסו לתוך הרפת? לתוך הרפת. ואז הטירו לשתי פרות את השרשרות, היו קשורים בשרשרות. לקחו את השרשרות והחבלים, ואני הלכו ליפה סמחי, אללה ירחמו, סכנו גן עבר. הייתה לו מבקירה שהיא הייתה כבר צריכה ללדת באותו שבוע. ולקחו את פרה. אז אצלכם הם לא לקחו? לא. לא יכלו להוציא? לא. לא, כמה פעמים היו באים ולא יאכלו. אז ולקחו לו מסכן, יא רחמתה. היה ממש, כולנו כעסנו על זה. והלכו והלכו והלכו. טוב, לא יכלתם לעשות כלום. לא. אמרתי לך, יפת דוד יצא, והכבר ראה אותה בפרות ביד ההוד. אז הוא ירו בו. ירו בו, וחלמו, נק מקרסח בין הארד. ואנחנו רק בסוף. אחרי שכבר לקחו את הפרות והלכו. מה אגיד לך? מה היה ביום שהערבים בעצמם רצו להתקיף אתכם, את אלישיב? התקבנו, התאספו תחת הבית של האמא שלך. ואתם מפה ראיתם אותם? אנחנו קיים כולם בלמקלט, בלמרטף חק כהן. התחבאו נקבת שיש לו מרטף ושיש לו, את יודעת, היו מערות. והתחבאו. ואימא שלך תלעת על הגג וטבל, תטבל בתנק. והייתה מאיימת עליהם, את יודעת מן הלהרווה שחק אימא שלך. שחקנו למה שבעינה באותו ערב. אחר כך היה גפיר אחד שהרבו ערבי אחד.
הרגיע רביחה, והם עם מחשימם הרגו לנו את שני בחורים. בחורים שאחד בלחדרה, ואחד בא כאן יגיע את פרנס. הרגו שני בחורים האנגלים? לא האנגלים, הערבים. היה בחור אחד שהיה בא מוכר תלבושת ככה לילדים. מחדרה? מחדרה. היה בא ברגל? ברגל. דרך הפרדסים? והרגו אותו, כן. הרגו אותו. הרגו לנו גם אחד, אחו קראווה. הרגו אותו בפרדס שם, בראשין. היו ערבים לכל הבחורים. אבל בעדן טרחו בנהון. הרגו מהם. אז מה היה בסוף ההתקפה שהייתם במקלט? מתי יצאתם? אמרתי לך, באו הגבירים, באו האווירונים, והי. באותו זמן, ואחר כך נבהלו וסתלקו. מה את זוכרת? וגם הלך מהם. הרגו מהם. בטח. מה את זוכרת מהאנגלים שהיו פה? איך הם היו נחמדים? האנגלים. האנגלים. האנגלים פעם היו... זה צבא, צבא זר. היו מחנות, מחנות בוויטקין, מחנות בנתניה, במחנה זה של ישראל. והיו באים לאיים עלינו. היו באים לעשות חיפושים? כן, היו מחפשים והיו מפחדים, כל אחד שהיה לו פדח. לכם היה נשק? בעלי היה לו פדח, זרק אותו בתשימוש. בתשימוש היה עוד ריק. לא משתמשו. עוד חדש, עוד לא השתמשו. והוא בא פעם ולא היה אף אחד. כן. בא אליי והילדים ישנים במיטות. בלילה? לא, כמו שעה עכשיו. בערב. כמו עכשיו. מה הם רוצים? מה הם רוצים? אני לא יודעת אנגלית, אני לא יודעת דבר אנגלית. ומה הם רוצים? רוצים מלח. רוצים חסר להם מלח. ואני בעצמי חסר לי כל מיני דברים. נכנסו למטבח, נכנסו לתחת המיטות, חיפשו לכל המקום. כאילו שמחפשים מלח. היו מחפשים. היו חלק מחפשים, וחלק מסתכלים, וחלק רואים את הילדים. ובסוף הלכו לפתוח את הקופסאות, הטבלינים. מחפשים את הטבלינים, ומה מסעו? מסעו מלח. שלו לנו מלח, קונה חיבנו. וזהו. אחר כך הגע עדר שלם. בזמן שהגמו על גבעת חיים, בעין החורש. באו סברם, עברו את הפלחה שלנו. אנגלים? כן. עברו את הפלחה שלנו. ועברו עד עין החורש בגבעת חיים. ושם היו הקרב, שם היה הקרב. אז זה כבר היה ב... כן, זה כתוב בהיסטוריה. אחר כך, מה לעשות? ואנחנו היינו בשמירה, כל אחד שומר בלילה. את גם שמרת? מה? את גם? הבעלים שמרו. יש לי ילדים קטנטנים. אבל הבעלים שמרו. כן, שמרו, כל הזמן שמרו. זה כבר היה במלחמת השחרור אולי, מדברת. כן, כן. במלחמת השחרור. כן, במלחמת השחרור, שבזמן, אמרתי לך שבזמן האנגלים. כן. מה לא עשו לנו? זה סיפור אפילו היית שומעת לי. הם באמת רחמו עליי ונתנו לי. זה היה לי טוב. אחר כך הייתה ערבייה אחת, הייתה ממזרה, הייתה מרגלת. מנהון. מנהון הייתה מעה בקר ותביא חליב, היא הייתה מרגלת. איך ידעתם שהיא מרגלת? איך קוראים לו? כופר היישוב, היה כופר היישוב. כן. היו, תפסו אותה. היא הייתה באה לכאן בשביל לראות מה קורה ו... כן, היא הייתה מתמסרת להם. בסוף ירדו אותה. הרגו אותה את הערבייה הזאת? הערבייה, כן. ובעדן קמו מהומות. افتقعوا شلوا حالهم قالوا قاوم شي قاوا يشتوا يا قسموا البيوت قسموا البنات وقسموا هكول حلقوا تباتين حلقوا تباتين حلقوا تبنات ايه المحشي ما زخرب بس فقعت بروسهم تحملوا كل ما شايا لهم وبرحوا بالليل
ولعاح رجب حتى برنش وهم كبر هيو ملان البصر كبر هيو لهم حوانيت هيا لهم فاروت عربيات هيا لهم هكل وبمشخ يوم أحد أبدحوا من العلم كبر عسوم كروز شا كبر حلكو تبتين وحلكو تبنات وحلكو تكون أجات لهون ريب الله حزروا عظيم هم الأولادين شلي بأبتي أتان وعبدتي عليهم وكل من ونتت لهم ونتتي لهم وهيتي يوليخت وكون لهم وعبدتي عليهم بالليلة وبيوم ואת יודעת באותו זמן כל דבר היה קשה. תודה לאל. אז כמה שנים בעצם את באלישיב? כמה שנים את פה? כמעט 60 שנה. והתחלת אלישיב. אני אמא שלך ובית אל-חגבי, חיים חגבי, ובית אל-דנין, ובית הרון כהן, עבד שלמה כהן. וכל אלה הראשונים. עדו, חלק ישבו בסריף. חלק מהם. וזהו, החיים מההתחלה. אז בסוף, בלי שרצית, את נהיית חקלאית. רצית להיות עירונית, אבל... לא, אין לי אף אחד. כל המשפחה שלי בתל אביב. מתי באו ההורים שלך לארץ? כמה שנים אחרייך הם באו לארץ? באו אחרי... ארבע שנים, שלוש שנים. אז היה לך כבר יותר קל כשהם באו לארץ? גם לא היה לי קשר איתה. והיו בתל אביב, ואני הייתי מתמודדת עם החיים שלי לבד. ידעתי, אללה ימחל לי כמה שנאה אותי וכמה היה מר מוסלם, כמה היה... את הדברים האלה לא רוצה להגיד. לא, זה לא... כל ישראל ימחל. זה לא בשביל הסרט. ישראל מדמוני ו... ורחמים היה לו... אז ישראל ורחמים גמרו כיתה ח' ושלחו אותם לפנימיה? כן. איזה פנימיה? פנימיה, מה עד אני שזכרת מהי? ישיבה? פנימיה. בית ספר חקלאי אולי? אולי, כן. נו, כמה זמן היו שם? שם ישבו חודש ימים ורוחו. והתגעגעו הביתה? לא רוסים חלו האוכל שלהם מסריח, לא רוסים. הוא לא רוסים. ישב לעזור לאבא שלו. אחר כך השני, שובי, סידרנו אותו בבית ספר עמל כאן, בחנרה. כן. גם כן הרב. הרב עשה לי עניינים, הוא הלך ללעסובו בלי שידיע אותנו. ואל תשאלי. אתם לא ידעתם שהוא הלך לחיל הים? אחר כך רק נתן לנו מכתב, נתן לנו את כל הפרטים שהוא בחיל הים. שיהיה בריא עד היום הזה, שאומרים. אחר כך בא היה לי ישוע, אם את עוד זוכרת. איזה שאלה, ודאי שאני. אה? בטח שאני זוכרת את יושע. הוא למד, היה הוא תלמיד. הוא למד עם מתי. היה לתלמיד מסטיין. נכון. מה זה היה ילד מסטיין? בכל העניינים. נכון. ועזרו לו. עזרו לו המורים ועליו, למד לי ביבלי. והיה כמעט מורה, מה שלמו אלא ישר לצבא, פתנו. מה נעשה? מזל, כל אחד ומזלו. שניים הקרבתי בכפר הזה. כל אחד ונסיבו.
גם כן היה להם מחלה. כשקיבלתם את העופות? כן. מה היה? היה להם תמיד מחלות והיו מתים עלינו. אחר כך באו וחיסנו אותם, בזמן שהיו כבר בני 3 שבועות חיסון, וכשהיו בני שבוע חיסנו אותם. ואז אמרתי לך שאנחנו התחלנו להתפרנס מהם, מה שהראשונים הלכו, מה שהאחרונים, בעדיין אמרנו נחדש, שוב פעם לקחתי 300 אפרוחים. איפה גידלנו אותם? ברפת. לא היה עוד לול? לא, ברפת, אחרי שהיה לול. אחרי שכבר הפרה הזאת מתה, התחלנו לגדל עופות. היה לי 300 אפרוח. ואז גדלתי אותם, קקנו בני 7 שבועות. כבר הן גדולות ככה, ככה היא יפה. בני 7 שבועות. באותו זמן בעלי זרע בטיח במטע. עשה בטיח, והיה צריך לשמור בלילה מהשועלים. אז ערב אחד שכחתי לסגור את החלון מהרפת. אני צריך לסגור את כולם לעטוב את הרפת, עטימה. שכחתי לסגור חלון אחד, וירדתי למטוח בערב ככה חושך. הוא מסכן היה שומר, שומר מן, מן השועלים, מן הנמיות, אלה שהיו אוכלים את הבטיח. עליתי, ולא חשבתי שהכל כמו רגיל, כבר היו כמעט בני חודשיים. באתי בבוקר אפתח, באתי כולם מתים. נכנסה מימיה מן החלון, והיא מסוסה להם רק את הדם. מסוסה אותם, תראי אותם. הפתעתי כשראיתי אותם כולם ככה, מזרון אחד, מתים. זה היה לנו הפתעה, זה היה לנו ממש אכזבה. מה אני אגיד לך, היינו כבר שמחים, מתחילים להתקדם. והלכה לנו עד הפרנסה העיקרית. אחר כך הצטרכנו לסחוב אותם, כבר היו כבדים, היו כבר מלאות בשר. וזהו השר הסרורה. אחר כך כשרצינו לעשות, הפעם הראשונה שעשינו, עשינו במחסן. המחסן אטום, לא, אין בו חלונות. והנה רק החלון, שכחתי לסגור. והלך, וישב בעלי, יום, מסכן. גם אני, בחיתי למשמע, שככה הלך לנו כל הלום. כל הפרנסה. כל הפרנסה. ואחר כך שוב פעם, הבאנו, מנסחנו, הבאנו, איך קוראים לו? כהנוביץ', אם את זוכרת אותו, דרך לפרות היה מדריך לפה. כהנוביץ' היה מכפר חיים, נכון? לא יודעת מאיפה. הוא היה בא לבקר והיה מדריך. נתנו לכם פיצוי על כל האפרוחים? איפה יתנו לנו פיצוי? מאיפה יתנו לנו פיצוי? כל העולם היו עוד אנשים. מאיפה? היינו מענה קמפיין בשתי פרות, היינו חלבים ונותנים להם את כל החלב. ולא קיבלתם כסף? ולא קיבלנו תמורתם שום דבר. זה היה בשביל חובות? להחזיר חובות? לא, זה תנובה, בהתחלה תנובה. יותר מן שנה לא קיבלנו אפילו פרוטה, והיינו נורא בוכים. אבל למה לא נתנו לכם כסף? כי הייתם חייבים בטח כספים. לא יודעת, זה כל הכפר התרכז ולא נתנו כסף. לא יודעת אם הוא קיבל בעלי אללה עם חלו, כבר לא זוכר. מה, זה היה ממש... ואחר כך, העופות, העופות משווקים אותם. הלו יש היו זכרים, משווקים את הזכרים, וגם כן מחכים 3 חודשים עד שיתנו. מה זה? היה חיים ממוררים. מה הייתי מבשלת לילדים שלי? הרגנה.
את יודעת מה זה רגנה? רגנה, היית מבשרת? אמרת רגנה. של העופות, מה שהיינו נותנים לעופות. כן, רגנה. רג'לה. מה היית עושה מזה? הייתי מבשלת להם, נותנת. ברצינות. ועוד עשב אחד ש... והיו אוכלים את זה? כן, זה טעים מאוד. מה, איך היית מבשלת את זה? גם עשב אחר, היינו לוקחים מהעשב הזה, אפילו לא יודעים אם הוא מרעלי או טוב או לא רע, אבל הייתי מבשלת להם. איך היית מבשלת את הריג'לה? השם תבורך שמר עליהם מלמעלה. את הריג'לה איך היית מבשלת? מה מבשלת? הריג'לה איך היית מבשלת? מה... רוחסת אותה נקי נקי נקי, וסוחטת אותה ככה מן המים כולה, ואחר כך מתגנת לה קצת שמן ובשל, וחוואג, וזה היה טעים שגעון. היה עוד עצב אחר. היה טעים גם כן. זה שנובט עם הנביטה הראשונה שזורעים. מה לזה, מה נצאנו? מה החיים היה? חיים ארורים. אבל היום כשאת רואה את הכל, את הנכדים, את הילדים, היה שווה הכל. שיהיו בריאים. לא היית מוכנה היום להיות בעיר, נכון? תראי, גם אלה שבעיר הם מבסוטים חלס, מה חסר להם? שלום. מה חסר להם? הכלים שערבים נלהם הערבים. מה, הם לא אסורים, הם לא חופשיים. הולכים איפה שהם רוצים, בעיר. לא חסר להם, המאישה עובדת אצל הגברת, והגבר עובד, זמל של הפרות. מי זה היה? האבא שלה. כן. משה אהרון? כן. במקום שהיה לנו, יש חור מעל לחלון החרבת. היינו לוקחים בקלשון ישר. והוא במקום שהיה לוקח לחלון, לחור הזה, היה לוקח, אני לוקח עם כל הידיים שלו, בקלשון הוא יזרק מן על הקיר. זה היה כואב. זה גם אנחנו עוד עשינו, כשהיינו מנקים את הרפת. זה הכי קשה, זה הכי קשה. ואנחנו עבדנו קשה יותר מכולם, לבעיר מה היו עושים. עשו חיים מכולם. עד היום עושים חיים. לא מכירה אף אחד. יאללה, גמרנו.